בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם שער הכוונות, דורשי יום הכיפורים, דורש א', זה נמצא בעמוד רש עין זין בטור א', בשער הכוונות. לאחר שיצאנו מראש השנה בו המלכנו את המלך וקיבלנו על עצמנו שתפיסת המציאות היא כזו שהיא נובעת כל המציאות מזה שיש מלך. הן המציאות הכללית בתפיסה הכללית של כלל העולמות, והן בתפיסה הפרטית של האני של האדם, נובע מעליון שלו ולא רק מעצמו. התפיסה הזאת היא תפיסה חשובה, שהיא גוררת בעקבותיה עוד הרבה מאוד צורות התייחסות אחרות, כי אם יש עליון ויש לנו כלל, שכל תחתון, כלל גדול שתבין בו הכל, אומר הרי הקדוש, שכל תחתון הוא מחצית מהעליון. כך אומר הרי הקדוש, כלל גדול שתבין בו הכל. מהו? כל תחתון מחצית מהעליון. זה אומר שכל השלמות של התחתון יכולה להיות רק אם הוא כפוף לעליון שלו. הוא בעצמו רק חצי, הוא רק מחצית דבר. הוא יכול לתפוס רק את צד הגוף של העליון, אבל לא את ראשו. זה כמובן מחייב אותו להתבטל בפני העליון. אם האדם מוכן לקבל את הכלל הזה, זאת אומרת שהוא קיבל את ראש השנה. קבלת ראש השנה זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות בתפיסת העולם שלנו. כמובן שזה גורר התייחסויות כאלו שאנחנו בהתבטלות גמורה לבורא יתברך, לעליון שלנו. לאחר שעשינו זה, אז אפשר להתחיל להסתכל על עצמנו ביחס הזה. ובעצם יש בריאה בעולם, שזו התפיסה הראשונה שלנו, שאנחנו תופסים שאנחנו קיימים. התפיסה הראשונית, אני קיים. אני קיים, אבל יש עליון ממני, והקיום שלי נתון לו. ועכשיו אני יכול להתחיל להבין את הקיום שלי יותר. אל תדבר על עצמך לפני שאתה יודע שיש משהו גדול ועליון ממך. המלכנו את המלך, עכשיו אנחנו הולכים להגדיל את הרצון שלנו. מגדילים אותו עד יום הכיפורים, בעשרת ימי תשובה. כשאנחנו מגיעים ליום הכיפורים, הרצון שלנו הוא רצון גדול מאוד. כל יום מתקבלת עוד ספירה אחת שבונה, כל יום מעשרת ימי תשובה, מתקבלת עוד ספירה אחת שבונה את המציאות של המלכות של האני של האדם, ואז אנחנו ניגשים עם רצון שלם ביום הכיפורים. ופה אנחנו מתחילים את שער הכוונות בדורשי יום הכיפורים בדורש א'. ובו התבאר מאמר רבותינו ז"ל, שאמרו בגמרא, כל האוכל שותה בערב יום הכיפורים, הרי הוא כאילו התענה ת' ויוד. זאת אומרת שיש מצווה מיוחדת לאכול בערב יום הכיפורים ביום התשיעי. אם השנה יום הכיפורים יוצא ביום רביעי, אז ביום שלישי, בערב יום הכיפורים, יש מצווה מיוחדת לאכול יותר. לא רק כדי שהצום יהיה יותר קל, זה לא תמיד עושה את הצום יותר קל כשאוכלים לפני, אלא כי יש מצווה גדולה באכילה להגדיל את הכלים. למה יותר? כי הרי גם ביום העשירי צריך להגדיל את הבחינה של הכלי, שהיא בחינת היסוד והמלכות. אלא שאי אפשר להגדיל, אי אפשר לאכול, כי יש מצווה לא לאכול. לכן אוכלים במקום ביום העשירי ביום התשיעי, שאז מגדילים את בחינת היסוד והמלכות שבתוכו, וגם הרי צריכים להגדיל את הבחינת שיעית שיהיה ההוד. אז לכן מגדילים גם את ההוד, גם את היסוד וגם את המלכות שבתוכה, ואלו, לכן צריך לאכול, לאכול הכוונה היא לעורר את הרצון, ויש סעודה מיוחדת לצורך כך, שנדבר עליה בעזרת השם בערב יום הכיפורים, שנקראת סעודת היסוד.
הנה למעלה בעניין ראש השנה בדרוש הנסירה, עיין, סליחה, לא, בעניין כתוב. הנה למעלה בעניין ראש השנה בדרוש הנסירה, אשר בהמשך עשרת ימי תשובה, נתבהר זה באורך מה שהסברתי עכשיו, פחות או יותר. ואתה צריכים לנו לבאר מה העניין התענית הזה. אשר נצטבנו להתארנות ביום הכיפורים, בהי מיני עינויים. האם רוצים להקשות עלינו? האם רוצים רק שיהיה לנו קשה ובגלל זה צמים? התשובה היא ודאי לא. לא זה הרעיון שיהיה לנו קשה. יש דברים יותר קשים שאפשר לעשות מאשר לא לאכול ולא לשתות ועוד ארבעה עינויים. אלא יש תפקיד אחר שאותה אנחנו רוצים להבין מה תפקיד הצום הזה ביום הכיפורים. דע, כי כבר נתבהר לאל בעניין ראש השנה כנזכר, כי כל ימות השנה על ידי אכילתנו ושתייתנו הגופני, אנו מברכים עליהם כמה ברכות. לפני המזון אנחנו מברכים כשאוכלים לחם, המוציא לחם מן הארץ, מברכים בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה וכדומה. וכשמסיימים, למשל כשאוכלים אוכל, יותר מכזית או יותר מכבצה, דרבנן מדאורייתא, מברכים ברכת המזון, מברכים ברכת הנהנין, ברכת מעין שלוש. הנה על ידי הברכות ההם, לא על ידי האכילה, על ידי הברכות, אנו ממשיכים לזירן ולנוגבה רחל, מבחינת אכליה ושתייה, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל ותשמיש המיטה. על ידי מה? על ידי הברכות. מה הכוונה? מה ממשיכים לזירנפין ונוקווה למעלה? השלמת כלים. זאת אומרת, אם מלמטה רוצים לאכול ולשתות ומברכים על זה, זאת אומרת שמעריכים את זה. משבחים את האכילה, זאת אומרת שיש לנו רצון לזה. יש לנו רצון לזה, אז למעלה צריכים למשוך את זה. אם למעלה צריכים למשוך את זה עבורנו, שם זירנפין ונוקווה, הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה, אז אנחנו מעורים אותם לרצות גדלות. כי במצב הרגיל הם בקטנות, בקביעות לעולם הצילות. אז אירנפין הוא בקטנות, והנוקווה היא נקודה. והם נמצאים במצב של אחור באחור. אחור באחור, הכוונה היא שאין בהם זיווג על הקבלת האור, אלא רק על קיום. ואז הם לא נותנים לנו הערה. וברגע שמברכים למטה על האכילה, הן לפני והן אחרי האכילה, אז מגרים בכך את העליונים להיות בהשלמת כלים. ממי מקבלים את זה? מאימא הילה. מבינה שהיא מעל צירן פין ונוקפה. ואומנם האכילה ושתייה הם אכילה ושתייה גופנית, הם נמשכת, היא נמשכת מן חיצוניות אימא הילה. זאת אומרת, אימא הילה יש לה חיצוניות ופנימיות. מצד הפנימיות, מצד החיצוניות, סליחה, נמשך השלמת כלים. זה נקרא אכילה חיצונית. אבל ביום הכיפורים, יש לנו כבר דזירן בן שירחל, העילוי יתרה. מה העילוי היתרה? שמבקשת פנימיות, דהיינו אורות ולא רק כלים. אז יוצא שאנחנו עושים פה שני דברים. א', צום, שהצום וחמשת העינויים נותנים השלמת כלים, נותנים אורות, אבל לתיקון הכלים. זה עושים אכילה ושתייה. בעשרת ימי תשובה. והצום, להתלבשות אורות בכלים. הצום אומר, אני כבר רוצה את הנקודה הפנימית, ואם רוצים עוד יותר לדייק, אז זה לא ממש נותן את האורות, הצום, אלא נותן את הלבושי מוחין. דהיינו, הכלים הפנימיים לקבלת האורות, ולא רק אלו החיצוניים.
באמת בחינות שנבהר, אם בעניין מציאות עילוי האכילה והשתייה וכו', בעצמה ואם בבחינת מקום מוצאם. אז אנחנו צריכים בעצם לברר במאמר הזה מה התפקיד של האכילה והשתייה בעשרת ימי תשובה, מה התפקיד של הצום, ובהמשך גם מה התפקיד של התפילות. ואתה אמור, עד כאן יש שאלות. בבקשה. איך הימנעות ממשהו עושה את הכלי? או מה בדיוק ההימנעות עושה? ההימנעות מה? אז על זה הוא רוצה באמת לדבר איתנו, וההימנעות, אנחנו נראה שהיא מאפשרת לראות את הדבר החיצוני, אבל בצורה הפנימית שלו. אפשר כשבן אדם רוצה לתת לך מתנה, אז הוא רוצה גם משהו מבחינה פנימית. אז את אותה נקודה פנימית, כשנמנעים מהדבר החיצוני, אבל בכל זאת רוצים אותו, אז מנסים לבדוק מה הדבר הפנימי שהוא מחזיק. עושים הפרדה בין הלבוש החיצוני לבין הנקודה הפנימית. רוצים אז לבדוק מהי הנקודה הפנימית הזאת. ואתה אמור, כי אתה ביום הכיפורים ננסרה רחל, רחל זו הנוקבה, ננסרה לגמרי, מה זה נקרא נסירה? קיבלה השלמת כלים, יש לה כלים עצמאיים, היא כבר יכולה להרגיש גדולה ועצמאית, היא מרגישים פרטיים, היא לא נתונה לו, אלא יש לה ראש משלה והשתקקויות משלה. ננסרה לגמרי וקיבלה הדינין, דינין, הכוונה היא, את אוזן חותם פה שלה, שזה נקרא אחפ דקלים, שהיו נתונים בביאה, קיבלה את האחפ שלה, מאחוריים דזירנפין. זה אומנם לא אחפ שלה כמו שהיו לה בעולם הניקודים, כי מבחינת הרשימות, מלכות נגנזה ברדלה, וגם אחוריים דאבא ואמא, לכן היא לא יכולה לקבל ממש את כל הכלים שלה, אבל היא מקבלת כלים בהשאלה. מאחוריים דזירנפין, על ידי מיסום ומיתוק. איזה בישום ומיתוק? על ידי תקיעת שופר, שגרם לנו כבר לקבל את האור להשלמת כלים, את האור הנסירה, שנקרא גם אור אבסג, לקבל אותם מזעיר אנפין, שהוא העליון שלה, ולא מאימא. עצם זה שהיא מקבלת מהעליון שלה, ולא ממשהו הרבה יותר גבוה, זה דווקא מיתוק עבורה. זה מיתוק, זה לא מיתוק מלא, אבל זה מיתוק, זה בישום ומיתוק ראשונים, ונמשך לה על ידי הבישום והמיתוק, על ידי זעיר אנפין עצמו. כאן נזכר לעיל בדרוש הנסירה. ואתה, ביום הכיפורים, צריכה לקבל מיתוק הדינים מן אימא אילה עצמה, שלא על ידי זעיר אנפין. ולכן היא צריכה אתה לעלות עד אימא אילה ממש, הוא מתעלה, מתעלית למעלה מזעיר אנפין, מזעיר אנפין הקבוע, כי ודאי שסדר המדרגות אינו משתנה, היא אף פעם לא יכולה להיות יותר גבוהה מזעיר אנפין. היא יכולה להיות, כשהיא גבוהה, עולה למקום זעיר אנפין, אז הוא ודאי עולה למקום יותר גבוה. וכיוון שעלתה שם, איננה מתפרנסת מן אימא, אכילה ושתייה גופנית, מחיצוניות אימא כבתחילה, אז ממי היא מתפרנסת? אבל היא ניזונת מן המקום שאימא אילה מקבלת, וניזונת ורוחצת וסחה ושותה ואוכלת. זאת אומרת, היא מקבלת ממקור יותר גבוה מחיצוניות אימא. וכל אותם היית דברים, אכילה ושתייה וכולי, הראשונים נתבטלו אתה. למה? אותם אלה שהם חיצוניים. זאת אומרת, יש אכילה ושתייה ונעילת הסנדל ותשמיש המיטה וסיכה שהם פנימיים, הם לא חיצוניים. נכון שאנחנו רואים אותם בצורה חיצונית, לא אומרים לנו לוותר עליהם. אומרים לנו לוותר על הלבוש החיצוני שלהם. הנה אתה הם נתבטלו. מה נתבטל? לבוש החיצוני של אכילה שתייה. נכון, נכון, נתבטלו הלבושים החיצוניים. אבל לא פנימיות. חמשת העינויים.
אתה לפי שהם באים ממקום גבוה, ולכן אינם מושגים אלינו בממשות, רק בסוד הבל יוצא מן הפה, מותו הבל ניזונת אתה רחל ביום הכיפורים. בעצם מה אומרים לך? תוותר על ההתראות החיצונית של מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה? אתה רוצה לאכול תפוח, תוותר על אכילת התפוח מבחינה חיצונית. תשאיר אותו מבחינה פנימית, אבל תוותר עליו מבחינה חיצונית. אתה רוצה חבר, תוותר על החיצוניות שלו. אתה יכול להיות חבר שלו בלי שאתה רואה אותו, בלי שאתה שומע אותו, בלי שאתה ממשש אותו, בלי זמן ומקום, בלי לבוש חיצוני. איך? אני לא יודע איך. תעצום עיניים. מה, אני אדמיין? לא. תחדור לנקודה הפנימית. אתה צריך ללמוד איך לעשות את זה. יום הכיפורים מלמד אותנו איך לעשות את זה. אבל הדבר הראשון, תימנע מהדבר החיצוני. אתה רוצה עכשיו להתלבש בבגד יפה, תימנע מהלבוש החיצוני. אל תקנה את הבגד. תחשוב מה אני רוצה מבחינה פנימית מאותו בגד. ותנסה לצרוך אותו מבחינה פנימית בלי הדבר החיצוני. על ידי זה תוכל לעשות הפרדה מאוד מאוד ברורה בין המאוויים הפנימיים שלך לבין הלבוש החיצוני שמחזיק אותם. וברגע שתוכל לעשות את זה, תבין יותר מהי הנקודה הפנימית. כמו למשל בלימוד התורה הקדושה. אומרים לך יציאת מצרים, עזוב עכשיו את הלבוש החיצוני של יציאת מצרים. אם אתה לא עוזב את הלבוש החיצוני של יציאת מצרים, ואתה ממשיך לחשוב על זה בגדרים של זמן ומקום, אתה לא יכול לקבל את הנקודה הפנימית. אז אתה נשאר בנקודה החיצונית, ותפיסת העולם שלך הופכת להיות תפיסה חיצונית, ואתה לא חודר לנקודה הפנימית. אתה לא יכול, לא תוכל באמת להגיע לזיווג אמיתי, בקדוש ברוך הוא, בנקודה החיצונית, כי הנקודה החיצונית מסתירה לך את הקשר האמיתי. בבקשה. מה המדד של אדם שהוא הגיע באמת להפשיט את זה מספיק לנקודה הפנימית? המדד הוא פנימי. עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלו ישוב לכסלו עוד. ככה כתוב המדד, שיש לו גילוי פנים. האמירה צריכה להיות, כאשר יש לו ידיעה פנימית, ברורה לחלוטין, ללא שום ספק, שהבורא טוב ומטיב, והוא משפיע לו גם בעבר, גם בעתיד וגם בהווה, את ההטבה השלמה ללא שום ספק. איך ידע שזה ככה? כשהוא יודע, הוא יודע. איך נסביר לאדם עיוור מה זה צבע ירוק? אבל אם הוא פיקח, אין צריך להסביר לו מה זה צבע ירוק, פשוט רואה שזה כך. איך נסביר לבן אדם מה זה אהבה? הרי זה במדדים שונים לגמרי ממה שנאמר לו מבחינה חיצונית. כי כל מה שנאמר מבחינה חיצונית, אם נאמר שזה נתינה והיכולת לקבל, ואפשר לומר הרבה דברים, וגעגוע וקנאה ומה עוד? והתרגשות ושמחה. אנחנו יכולים לומר את כל הדברים האלה ויאמר אדם, אני מרגיש את כל זה ואני לא מרגיש אוהב. ואני יכול להאמין לו. כי זה לא מכריח את האהבה, זה סימנים שיש. יש כאלה שגם שמתגעגעים לראות את הכלב שלהם, שהם לא ראו אותו, נסעו לחול. חזרו לכלב, שהוא גם בארץ יש להם כלב. חזרו לכלב, התגעגעו אליו מאוד. באים, מחבקים אותו. פוצ'י מוצ'י אומרים לו. אז מה שאנחנו רוצים לעשות ביום הכיפורים, למשל לראות את יציאת מצרים, מעבר לזמן ומקום. ואז כשאתה רואה מהי נקודה פנימית של יציאת מצרים, אז יותר קשורה לנפשך. אתה יכול להרגיש יותר את העבודה הפנימית שלך, של יציאת מצרים, ולא רק את הפעולה החיצונית. רק דרך זה אפשר באמת להתקשר לבורא, כי הקשר הוא קשר פנימי ולא חיצוני. ויום הכיפורים בדיוק בשביל זה בא. לכן שם, הוא אומר, השטן לא יכול לתפוס אותך. איפה הוא יכול לתפוס אותך? בנקודה החיצונית. שם אתה מתבלבל. אז אולי נחיה רק פנימיות, אם אתה לא יכול. כי החיצוניות נותנת לך נקודת השתוקקות חזקה, אתה מוכן לעזוב אותה. כדי לבוא לנקודה הפנימית, אחר כך נחבר אותה עוד פעם לחיצוניות. לחיצוניות, אבל נכונה. איך נחבר אותה לחיצוניות? זה נראה בעזרת השם בסוכות. נעשה רק אחרי שנקבל היגיון פנימי, היגיון אמוני, אבל רק אחרי נוכל לעשות את השילוב עוד פעם עם החיצוניות, לא חיצוניות גשמית כמו שחושבים, אבל נוכל לשלב את זה שהוא עם חיצוניות. בשלב זה מה שאנחנו מבקשים לעשות, זה לחדור למאוויים הפנימיים, לכן אנחנו צריכים
לנתק את עצמנו מהדברים החיצוניים. של אכילה, שתייה, סיכה, נילת הסנדל וכו'. תשמיש המיטה, בבקשה. אין צמצום באור חוזר בנקודה הפנימית? ובכל אם קבל את האור הפנימיות. תלוי באיזה מסגרת מדברים. אם את נגיד שיש שם בנקודה הפנימית, אז יש לה גם פנימיות לנקודה הפנימית הזאת. יש נקודה שמקבלת את האור בצורה תמידית. עליה לא צריך לעשות צמצום, כי זה לא תלוי בתחתון. זה זירוק תדיר, זה לא פסיק. זה רק לקיום. לקיום לא היינו צריכים לעשות את הצמצום הזה בראש השנה. שם זה רק תפיסה מצד הקיום. פה זה תפיסה מצד השכלול גם. מצד קבלת האורות. אז מהעבר הזה היוצא מהפה, אז אולי איפה הגענו שם? אז היא ניזון את רחל ביום הכיפורים דווקא מהפנימיות. ולכן הצטווינו בהי מיני עינויים אלו, שהם אכילה ושתייה, כי נתבטלו ממנה עתה ביום הכיפורים. ואינה ניזונת אלא מהבל היוצא מהפה העליון, מאימא שעלתה לערך האנפין. ולכן כנגדם תקנו ה' תפילות ביום הכיפורים. מה זה ה' התפילות ביום הכיפורים? כנגד ה' דברים, אכילה ושתייה וכו'. התפילות, כי התפילות הן בסוד הבלים היוצאים מן הפה, וגם לטעם זו, שיש תיקון והמתקה למלכות עצמה ואינה צריכה להיות בהסתרה. אומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד ביום הכיפורים בכל רם, לא כמו בכל השנה, שהיא בהסתרה. כי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד היא תיקון למלכות. וכיוון שאתה ניזונת מן הקולות הפנימיים, לכן אין בעיה בהסתרה שלה, אין בעיה בגילוי שלה, ולכן לא צריך להסתירה. לעתיד לבוא גם בפורים אפשר יהיה לומר את זה בכל רם. גם יש טעם אחר. אז בעצם מה אנחנו הולכים לתקן? אנחנו הולכים לתקן את המלכות. ועוד והמלכות עכשיו באה לידי תיקון. מה זה מלכות? צד ההשתוקקות של האדם. וברגע שהאדם... ועוד והמלכות... ההשתוקקות שלו באה לידי קיום. חנן שואל, עד כמה חשוב ההכנה לכיפור? עד כמה? בין 1 ל-10 עד 10. גם יש טעם אחר והוא כי לפי שרחל לוקחת אתה ביום הכיפורים, ההיא גבורות שלה ממותקות לצורך פרצופה. 5 גבורות הכוונה היא למסכים שלה. לצורך פרצופה, מה כתוב אצלכם? מה? הלאה. מיד, אוקיי. מיד עם העילה עצמה, שלא על ידי זעיר אנפין, כמו שהתבהר לקמן, בעזרת השם. ולכן כנגדם, תקנו העינויים אלו שהם אכילה ושתייה וכו'. ודבר זה נרמז בספר הזוהר בפרשת בנחס, בתף רשת למד א' עמוד ב', והסולם בעוד שין סמך ו'.
אז מה למדנו עד כאן? עד כאן למדנו שיום הכיפורים זה יום שבו אנחנו רוצים לתקן את הנקודה הפנימית, וכדי לתקן את הנקודה הפנימית אנחנו צריכים לוותר על ההתראות החיצונית של הנקודה הפנימית הזאת. והיות ואכילה ושתייה הם מעוררים את גדלות העליון של זירם פין ונוקבה, אז אנחנו מעוררים את זה. עוד לא אמר פה, אבל בהמשך אנחנו נאמר שההימנעות מהחיצוניות, בזה אתה קונה את החיצוניות של הפנימיות, ועל ידי התפילות ניתן לקנות דווקא את הפנימיות של החיצוניות הזאת. הפנימיות של הפנימיות. סליחה. ונחזור לעניין הראשון. כי על ידי תפילות שאנו מתפללים ביום הכיפורים, אנו ממשיכים אליה, לרחל, היא בחינות אכילה ושתייה וכו', פנימיים מפנימיות אמא. בסוד ה' קולות היוצאות מהפה, בסוד הבל, כדמיון ה' קולות תפילותינו. גם אלוהי בחינות הנזכרים הם סוד ה' קולות פנימיים היוצאים מפי אמא. שם מקבלת המלכות התא היא בחינות אכילה ושתייה וכו'. אז מה אומרים לבן אדם? תאכל, אבל מבחינה פנימית. לא מבחינה חיצונית. כמו שאומרים לו, אל תקבל עכשיו מתנה חיצונית, תרגיש, מבפנים שאוהבים אותך. תעזוב רגע את הדבר החיצוני, את ההתראות החיצונית. גם מבחינת העינויים עצמם הם כנגד ה' קולות אלו. לפי שהתענית נקרא צום, וצום בגימטריה קול. בעל הסולם אומר, ה' עינויים וה' תפילות הם משתי בחינות. א', ה' עינויים מחיצוניות דפנימיות, וב', ה' תפילות מפנימיות דפנימיות. מה הסבר לכך? אין אכילה ביום הכיפורים, וזה נותן לנו את האפשרות להיות מעל החוקים של השימוש במשהו שהוא מעל הגוף. אם אנחנו רוצים להגיע למדרגה רוחנית, אנחנו צריכים להתעלות מעל התפיסה של הגוף. התפיסה של הגוף היא בגדרים של זמן, מקום, היעדר ותמורה. ואם אנחנו רוצים להגיע למדרגה רוחנית, לתפיסה רוחנית, צריכים להיות מעבר לבחינות הללו. היכולת להתעלם מהגוף או מהתפיסות הגופניות נותנת לאדם את תפיסת המוחין שאנו כבר צריכה לקבל מעבר לגופניות הזאת. והתקשרות לעליון היא לא דרך הגוף. התקשרות לעליון היא דווקא דרך הפנימיות, דרך צד הזכר, ולא דרך צד הנקבה, שזה צד הלבושים החיצוניים. וזה מה שאומר לנו שהתענית נקרא צום, וצום בגימטריה קול, שזה הקול הפנימי מבחינת קול קול יעקב, והידיים ידי עשיו, שזה הפנימיות. כי הוא ממשיך ה' קולות הפנימיים העליונים על ידי ה' צומות אלו, מאכילה, שתייה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה ורחיצה וסיכה. גם יובן העניין כפשוטו, כי הנה אלו ה' קולות שנמשכים לעתה, הם מפנימיות חגתנה, דאמא. והנה זה עצמו, סוד התענית, כאן עוד. מה סוד התענית? שהיא מקבלת עכשיו מהפנימיות ולא מהחיצוניות, זה סוד התענית. שיש לה את המוכנות, יש לה את הכלים האלה, ואת ההשתוקקות הפנימית הזאת, ולא רק החיצונית. כשאומרים לבן אדם, בוא תקבל את הדבר מבחינה פנימית, הוא מתרעם והוא לא רוצה. אומרים לו, עזוב, המקרה לא קובע. זה לא משנה עכשיו אם הוא יגיד לך סליחה, האדם או לא יגיד לך סליחה. זה לא משנה אם הקוס הזאת תעמוד פה או לא תעמוד פה. זה לא חשוב אם הבית שלך יהיה עכשיו צבוע בצבע ירוק או ורוד או סגול.
זה לא משנה כרגע אם הבגד שלך יהיה ממותג כזה, או ממותג אחר, או ממסק או ממשי. זה לא משנה. ובני אדם עובדים כל החיים בשביל ההתראות החיצונית הזאת, והיא לא תמיד מחזיקה את הנקודה הפנימית. אומרים לך, בוא תאסוף את ההתראות החיצונית. זה לא משנה אם הבן אדם שאתה אוהב, אולי זה קשה מדי לומר, יהיה בחיים האלה הגשמים או לא יהיה. זה לא משנה. זה עוד לא הנקודה. אבל אני לא יכול להחזיק את זה. אומר, לרגע תחזיק את זה. אתה לא תחזיק את זה כל השנה. ברגע שתחזיק את זה לרגע, יום אחד בשנה, תוכל לחדור לנקודה הפנימית הזאת, אתה תהיה במקום אחר, אתה תיבלד מחדש. אתה תראה את כל החיצוניות במבט אחר לגמרי, ולא תראה בה את החשיבות, אלא רק כאמצעי ולא כמטרה. ותפסיק להפוך את השפחה הזאת כאילו היא הגבירה, ותעבוד כל החיים בשביל החיצוניות. כן, בבקשה. מה היתרון של זה? של המעבר הרגע הזה? אמרתי. לא, מה היתרון של לראות את החיים בצורה פנימית ולא חיצונית? הרגע אמרתי. לא הבנתי. כי רק דרך הפנימיות אפשר להתקשר לבורא ולא דרך החיצוניות, כי היא השפחה, היא לא הגבירה. תשאל את עצמך, מה אתה רוצה מאשתך, שתאהב אותך מבחינה פנימית, או רק שתפעל מבחינה חיצונית כלפיך? שאל את הילדה שלך, איך היא רוצה שתאהב אותה? היא אומרת, אני רוצה שאבא יחבק אותי, שיתן לי ממתקים. למה? כי היא לא מבינה עכשיו להבדיל בין הפנימיות החיצוניות. אבל באמת, מה היא צריכה? את האהבה הפנימית שלך. ואם אתה רק תשחק משחק חיצוני ולא תאהב אותה מבחינה פנימית, זה לא מה שהיא צריכה. והיא גם תרגיש את זה. והמורה הרי רואה ללבב. ואם המורה רואה ללבב, תודה. אז לא כדאי שנשחק משחקים מיותרים, כי הדבר ייראה. וזה עצמו שעוד התענית, כנודע מספר הזוהר פרשת תרומה, כי ביום התענית כל האיברים ניזונים ממזון שמשלח המוח בהם. לא הגוף, לא הפה, המוח. נמצא כי על ידי התענית ועינויים ההי האלו, נמשכים אליה ההי קולות ומזונות רוחניים. שם ההי תפילות, מן המוחין אשר בהי קצוות אימא ממש כמו שהתבהר עניינם, לכמן בעזרת השם. אז אנחנו נעצור כאן היום. ונמשיך את זה ממש, נמשיך את זה בלי נדר במחר. יש דבר מאוד מאוד חשוב ומעניין ללמוד בעניין לא על הלחם לבדו יחיה אדם. אז לסיכום מה שאמרנו היום, שהמטרה שלנו היא לעשות הפרדה בין ההצמדה, בין המאוויים הפנימיים ללבושים החיצוניים, וההפרדה הזאת היא נצרכת כדי שנבוא לנקודה הפנימית, אחר כך נייצר את הלבושים באופן הראוי ונוכל לזכור שהלבושים החיצוניים הם השפחה ולא הגבירה, הם האמצעי ולא המטרה. כדי שלא נצטרך להתבלבל בין הגבירה לשפחה, צריכים לעשות הבדלה ברורה מי הגבירה ומי השפחה. עובדה שהפנימיות היא הגבירה ולא השפחה. אם נעשה זאת באופן הראוי והנכון, אז החיצוניות לא תתגבר על הפנימיות, ולומדי אומות העולם לא יתגברו על עם ישראל, ולומדי חיצוניות התורה לא יתגברו על לומדי פנימיות התורה, וכן הלאה. אז עד כאן היום, תודה רבה.